שלום, שלום. איך קוראים לה? לא, זה נסיים את היום. איך קוראים לה? לא, הבאתי בסדר. איך קוראים לה? איך קוראים לטליה? לא, זה נסיים את היום. לא, עוד הפעם. איך קוראים לה? חברים, כולנו כאן היום. יברכתם בגעיום. שלום, שלום. ויפגש בשבוע הבא. רגע, תקומו. אני קמתי. חו. Thank you, Talia. מה זה עושים לי? זה. זה זה. אני אביא לך את זה. לא רוצה את זה. ככה הבא. לא, איך קום לי? קום לי? אבי לא רוצה אחרי זה. Talia, what's my name? Akurma. Talia, what's my name? Emma. No. What's my other name? Adina. No. Are. Are. Are.